אל תידור, אל תשבע. יש אנשים כל מינה שנייה שלהם משבועה. אני תמיד אומר, אמרתי לזה גם ביום שלישי, וידבר משה אל ראשי המטות. ראשי המטות, כולם מבינים מה זה ראשי המטות. יש מטה, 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 שבטים. אבל רבותיי, מטה זה גם שבט, נכון? מה זה מטה? שבט. מה זה שבט? זה מקל. מטה זה מקל. ראשי המטות. מה ראש המקל שמרביץ לנו כל כך הרבה כל הדורות? זה הפה שלנו. רבותיי, אנחנו סובלים הרבה בגלל הפה. ושם זה נקודת הקושי בדרך כלל של רוב ככל בני אדם. לא לדבר באמצע הקדיש, לא לדבר באמצע חזרת השץ, לא לדבר בבית הכנסת, לא לדבר באמצע הלימוד, לא לדבר ולא לדבר לשון הרע, ולא לדבר רכילות, ולא להגיד מילים של בר מינן, דברי ניבול פה. הגמרא אומרת, אפילו אדם שגזרו עליו 70 שנה לטובה, 70 שנה לטובה, נבל פיו, הופכים לו את הכל לרעה. אתם יודעים מה זה ניבול פה, ואנשים מקללים, מוציאים מילים. תגיד לי, אתה יודע עם מה אתה משחק? מה? זה מה? מה אמרתי? מה אמרת? אוי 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 לך, מה אמרת? אם היית יודע מה משקל יש לפה שלך, לא היית מזלזל. לא היית כל כך עם האצבע קלה על ההדק. פה, סכנת נפשות. אתה מדבר מילים, אתה צריך להבין את המשקל שלהם. הקדוש ברוך הוא ברא משקל לרוח, אפילו לאוויר יש משקל, למילה יש משקל תרתי משמע, גם משקל במובן הגשמי שלה וגם משקל במובן הרוחני שלה. למילה יש ערך גדול ורב, וכל אחד מאיתנו צריך לדעת, אסור לאדם חס ושלום לפתוח פיו לרעה. זה נורא והיום, מה אתה פותח את הפה שלך לרעה? הגמרא אומרת, לעולם מה לפתח אדם פיו לשטן. יש אנשים מורגלים בהרגלים רעים, למדו את זה מהבית, למדו את זה מהמשפחה, מהשכונה, לא משנה, זה לומדים מחברים, ממשפחה, אדם איפה שהוא נמצא הוא לומד. אז יש אנשים מדברים מילים, אומרים על עצמם שהם ימותו, אומרים על עצמם שהם יהיו חולים. בוא נע, ברית קרותה לשפתיים, מה אתה מדבר שטויות, מה אתה מוציא מהפה שלך? אני אמרתי את זה כבר עשרות פעמים, אנשים אומר לבן שלו, תיזהר, אתה תידרס. למה אתה אומר כאלה דברים? אתה מטורף? מה אתה תידרס? אתה תחנק, אתה תיפול למטה מהחלון, אתה תמות. למה? לא מדברים מילים כאלה, ברית קרותה לשפתיים.